גם הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, האם בן אדם בעצם יכול להרגיש טוב בשלמות ולהגיע לאמת המוחלטת וכו' וכו', גם בלי לוותר על העצלנות שלו, על ההרגלים היומיומיים שלו וכו'. זאת אומרת, השאלה היא בעצם, האם אפשר להגיע לשלמות גם בלי להקריב תמורת זה שום דבר? ונתחיל מהסוף, התשובה היא שכן, ואני אסביר גם למה כן. אז קודם כל התחלנו מזה שכן, ואחר כך נסביר שכן ולא, ואחר כך נסביר למה לא, ואחר כך נסביר שהכל נכון באותו מידה, ובקיצור נסביר שיש פה הרבה היבטים שונים. דבר ראשון, האדם לא חייב להיות מאושר בשלמות. ואם אתה מבין שאתה לא חייב להיות מאושר בשלמות, זה עצמו אושר בשלמות. כי החוסר אושר נובע מכך שאתה רוצה להיות מאושר בשלמות. למה האדם לא מאושר? כי הוא רוצה שלמות. אבל אם לא היית רוצה שלמות, אבל בשלמות לא היית רוצה שלמות, דיינו בשלמות, בתוך תוכחה בשלמות, היית מוותר על רעון השלמות. ממילא היית חווה שלמות. כי אין הבדל בין אדם שיש לו שלמות, והוא לא רוצה שלמות כי יש לו שלמות, לבין אדם שלא רוצה שלמות, אבל הוא לא רוצה שלמות בשלמות. ובעצם מה שאני בא לומר, שהאדם לא חייב לוותר על שום דבר כדי לחוות שלמות. והאדם בעצם מקבל לפי מה שהוא רוצה. ככל שאתה רוצה להרגיש יותר טוב, ככה אתה מרגיש יותר טוב. ככל שחשוב לך יותר תחושת הטוב, ככה אתה מרגיש יותר טוב. זה כל הסיפור כולו. זה דבר, זה היבט אחד. זאת אומרת, העניין הוא זה הכן והלא. אתה גם יכול, אתה מקבל בעצם לפי מה שאתה רוצה. ככל שתשקיע יותר, תקבל יותר. תרצה להיות יותר מאושר, תהיה יותר מאושר. לא חשוב לך להיות מאושר, לא תהיה מאושר. לפי מה שאתה תשקיע, תקבל. זה תשובה אחת. תשובה שנייה היא שלא. זאת אומרת, אם לא תשקיע, לא תקבל. למה אם לא תשקיע, לא תקבל? כי אם לא תשקיע בשלמות, לא תקבל את השלמות. מה הכוונה? מה זה פירושו, מה זה להיות מאושר בשלמות? להיות מאושר בשלמות, פירושו מצב שאדם תמיד מרגיש טוב. עכשיו, מה האדם צריך לעשות כדי להרגיש טוב תמיד? מאוד פשוט, הוא צריך להפסיק לרצות להרגיש רק טוב. זאת אומרת, אם בן אדם יגיד לעצמו טוב, מעכשיו אני מפסיק לרצות להרגיש טוב, מבחינתי טוב ורע זה טוב באותו מידה, באותו רגע הוא מרגיש טוב בשלמות. ולמה האדם לא עושה את זה? אז למה לא כל אחד ואחד עושה את זה? כי הוא לא באמת רוצה להפסיק לסבול. אם האדם באמת ובתמים היה רוצה להפסיק לסבול, אבל במוחלט, אומר אני בכל מחיר רוצה להפסיק לסבול, ושאני אומר בכל מחיר, כוונה בכל מחיר, אם האדם באמת היה אומר כזה דבר, כל מה שהוא צריך לעשות זה להגיד, אוקיי, מעכשיו הדבר הטוב ביותר והדבר הרע ביותר טובים לי באותו מידה. כי אם הטוב ביותר, הטוב ביותר והרע ביותר טובים לך באותו מידה, אז יש לך הבטחה, 100% הבטחה, שאתה אף פעם לא תוכל לסבול, לא תוכל להרגיש רע, ולא רק זה, אתה גם תמיד תרגיש טוב. בואו נאמר, שרע אתה לא תרגיש. מה אתה תרגיש אחר כך? בן אדם שיעשה את זה, הוא יבין שהוא מרגיש טוב, מרגיש טוב פנימי, שבן אדם צריך להגיע אליו כדי להבין אותו. זה נקרא הטוב, הטוב של האחדות, ההרמוניה, השלמות. ולמה האדם לא עושה את זה? עכשיו שכל אחד ואחד פשוט ישאל את עצמו, למה באמת? שאני לא אגיד לעצמי שמעכשיו הטוב והרע טובים באותו מידה, ובזה נגמר הסיפור, מה הבעיה? ואתה אומר, לא, אני לא רוצה, כי אני רוצה ככה, ואני רוצה ככה, ואני רוצה ככה. זאת אומרת, אתה לא באמת רוצה להרגיש טוב בשלמות, כי אם אתה רוצה להרגיש טוב בשלמות, הנה, הנוסחה המדויקת. כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיד הכל טוב באותו מידה, וזה נגמר הסיפור. מה שאני בעצם בא לטעון, שרצון אמיתי וחזק להרגיש רק טוב, כאשר הוא באמת אמיתי והוא באמת ממלא את האדם, כאשר כל מה שהאדם רוצה זה להרגיש טוב תמיד, באותו רגע הרצון שלו מתהפך לכך שהוא אומר שהכל טוב תמיד, ואז הוא אומר לה טוב לא תמיד. ולכן זה אומר שמי שלא ירצה בשלמות, מי שלא יהיה מוכן לוותר על העצלות וכו' וכו' שלו, על הרגלי חשיבה שלו, הוא לא יכול להגיע לטוב ושלמות. כי כדי להגיע לטוב ושלמות אתה צריך באמת לרצות להרגיש טוב ושלמות. עכשיו בעצם ניתן תשובה נוספת שאומרת למה כן בן אדם יכול להשיג שלמות גם בלי לוותר על שום דבר. והתשובה היא די פשוטה. מי שרוצה להרגיש טוב בשלמות, הוא לא צריך לשנות שום דבר בחיים שלו. אתה לא צריך לעשות דברים אחרים, אתה לא צריך לחשוב דברים אחרים. אתה יכול להמשיך לריב עם אנשים, אתה יכול להמשיך לכעוס, אתה יכול להמשיך לכעוס על עצמך. מה שאתה רוצה תעשה. לא משנה, או יותר נכון במילים אחרות, לא משנה מה תעשה. תחושת הטוב והרע הם תחושות פנימיות של האדם, והן תלויות אך ורק בדבר אחד, האם אתה אמיתי עם עצמך? כן או לא. ואני אחדד, כאשר האדם אמיתי עם עצמו, זה לא אומר שהוא יכעס. זאת אומרת, אני לא בא להגיד, תקשיב, תהיה אמיתי ותכעס. מאוד יכול להיות, או בדרך כלל קורה, שכאשר אתה מאוד אמיתי עם עצמך וטוב לך, אתה גם לא כועס, אבל זה כבר תוצאה. המעשים של האדם, המעשים החיצוניים של האדם, משתנים בעקבות מה שקורה בתוכו, אבל השינוי
צריך להיות פנימי, השינוי צריך להתחיל בפנים, הוא לא צריך להתחיל בחוץ, כי זה לא משנה אם תעשה ככה או תעשה ככה. מה שמשנה זה מה קרה בתוכך. אם השינוי יתרחש בתוכך, אז השינוי החיצוני אחר כך יקרה מעצמו, אבל השינוי צריך להיות קודם כל פנימי. ומה השינוי הפנימי שצריך להתרחש באדם כדי שהוא ירגיש טוב בשלמות? השינוי של האמת. כל מה שאדם צריך לעשות כדי להיות מאושר בשלמות, זה אך ורק להיות אמיתי עם עצמו. אתה לא צריך לשנות את ההרגלים שלך, אתה לא צריך לחשוב אחרת, אתה לא צריך שום דבר, אתה רק צריך לנסות להיות אמיתי עם עצמך. מה זה אומר להיות אמיתי עם עצמך? להבין את עצמך. להבין, לא ללחם, לא לריב עם עצמך, לא לעשות שום דבר, רק תנסה להבין את עצמך, תנסה לשאול את עצמך, למה אני עושה את מה שאני עושה? מה הסיבה? אל תשנה את עצמך, רק תבין. כשקורה לך משהו, אתה לא חייב לשנות אותו, רק תנסה להבין למה הדבר הזה קורה, למה אני רוצה שהדבר הזה יקרה, למה אני לא רוצה שהדבר הזה יקרה. כל מה שבן אדם צריך לעשות כדי להיות מאושר, זה להבין את עצמו באמת. ולהבין את עצמך באמת זה דבר שהוא לא תלוי בזמן כלשהו, והוא לא תלוי במקום כלשהו, והוא לא תלוי בצורה כלשהי של המציאות, כי אתה צריך להבין את עצמך, וזה לא משנה מה אתה עושה, וזה לא משנה מה הרגלים שלך, ואתה יכול להיות עצלן, ואתה יכול להישאר במיטה כל היום, ואתה יכול לרוץ כל היום, ואתה יכול לעבוד ויכול לנוח, ויכול להיות נשוי, או עם ילדים, או בלי ילדים, או זה לא משנה. הכל מדובר, האושר תלוי אך ורק בהאם אתה אמיתי עם עצמך, האם אתה מבין, אני אחדד יותר מזה, האם אתה מבין שהנפרדות הרגשית והנפרדות של העולם היא אחת עם האחדות של העולם, האם אתה מבין את זה, כן או לא? עכשיו, אחרי שאתה תבין את זה, מאוד יכול להיות שאתה גם תשנה את המעשים שלך, אבל זה כבר יהיה פועל יוצא. אבל הדגש הוא בעצם על להבין, וכל מה שאדם צריך לעשות זה אך ורק להיות אמיתי עם עצמו. ומי שרוצה להיות אמיתי עם עצמו בשלמות, דיינו להבין באמת את המציאות בשלמות, שעוד פעם, זה לא תלוי בלעשות פעולות, אלא אך ורק בלהבין, מה שהוא צריך לעשות זה לחפש בכל דבר ודבר איך אני יכול להיות יותר אמיתי עם עצמי. וזה לא בעניין של איך לשנות את עצמך מה שאתה עושה. זה בעניין של איך לשנות את הכנות שלך עם עצמך. אתה רוצה לרזות, זה בסדר גמור. יש לך עוגה, זה בסדר גמור. אתה רוצה לאכול את העוגה למרות שאתה רוצה להישאר הזה, זה בסדר גמור. אבל תהיה אמיתי עם עצמך. תגיד לעצמך את האמת. תגיד, האמת היא שאני רוצה לא לאכול, והאמת היא שבו זמנית אני גם רוצה לאכול, והאמת היא שאני רוצה לאכול כי ככה וככה, והאמת היא שאני אוכל את העוגה. זאת אומרת, האושר הוא לא תלוי אם תאכל את העוגה או לא תאכל את העוגה, הוא לא תלוי אם תהיה שמן או רזה, אם תהיה תשמור על הדיאטה או לא. הוא תלוי בהאם תהיה אמיתי עם עצמך, האם תגיד לעצמך את האמת, למה באמת אתה רוצה לאכול את העוגה. זה העניין. ומי שיהיה אמיתי עם עצמו באמת, ויבין למה באמת אני רוצה לאכול את העוגה, במקום להתמקד באם לאכול את העוגה או לא לאכול את העוגה, במקום להתמקד באיך להפסיק לאכול את העוגה, במקום להתמקד באיך לשנות את עצמך בחיצוניות, תנסה להבין. אתה לא צריך לשנות כלום, רק תבין מה הסיבה שבגללה אתה מעשן, רק תבין מה הסיבה שבגללה אתה אוכל יותר מה שאתה צריך, רק תבין את זה. אם תבין מה הסיבה שבגללה אתה רוצה את הרצונות שלך, באמת תבין מה הסיבה שבגללה אני באמת רוצה לאכול, מאיפה זה נובע? כי אני רוצה להרגיש אהבה עצמית. אבל למה אני רוצה להרגיש אהבה עצמית? כי צחקו עליי. אבל למה אכפת לי שצחקו עליי? כי לימדו אותי ככה וככה. אבל למה אני חושב את מה שלימדו אותי? למה אני לא עושה אחרת? למה כל דבר אני עושה ככה ולא אחרת? אם רק תבין את זה, זה עצמו מביא לאדם את האושר הפנימי, והוא בעצם לא צריך לשנות שום דבר חיצוני. בסופו של דבר, יכול להיות שגם יהיה לך טוב עם עצמך, ובמילה אתה כבר תחיה חיים נורמליים לפי מה שצריך. אבל הדגש של האדם צריך להיות על הפנימי. זאת אומרת, האושר לא תלוי במה שאתה עושה, הוא תלוי במה שהבנת. האם הבנת את מה שאתה עושה? האם אתה שלם ממה שאתה עושה? או לא. ולכן נסכם ונתמקד דווקא על הדבר האחרון, שהוא גם היה הדבר הראשון. כן, בן אדם יכול להיות מאושר בשלמות בלי לוותר על שום דבר. כל מה שאתה צריך זה אך ורק להיות אמיתי עם עצמך, ובכל דבר ודבר לחפש את האמת ולנסות להבין מה הסיבה שבגללה אני עושה את מה שאני עושה, למה הדברים לוקפים מה שהם. אל תשווה כלום, רק תבין את עצמך. ועל ידי שאדם מבין את עצמו באמת, על ידי זה הוא מצליח גם להגיע לאושר פנימי, וגם כבונוס החיים שלו משתנים כלפי חוץ. ושיהיה לכולם המשך יום של אושר אמיתי באמת. תודה.